זה המטה בננות ליד הבית של ההורים שלי בחיפה. הדרך ממנו מובילה הישר לחוף ים לא מוכרז בצמוד לקיבוץ החותרים, ששייך למועצת חוף הכרמל. כשאני מבלה אצל ההורים שלי אני מוצאת את עצמי שם לא מעט. מאחורי המצלמה זאת נדיה, בת דודה מדרגה שלישית שלי. זאת אומרת אמא שלה ואמא שלי בנות דודות, אבל למה סתם לסבך? מבחינתנו אנחנו פשוט בנות דודות. אני מכירה את נדיה בערך מאז שאני זוכרת את עצמי. שתינו נולדנו בסיביר והמשפחה שלה עלתה לארץ שנה אחרינו. ככה יצא, ואחרי דרך לא קצרה שכל אחד מאיתנו חיפשה את עצמה, מצאנו את עצמנו שתינו לומדות אומנות. נדיה התחילה לימודי אומנות פלסטית בבצלאל ואני לימודי קולנוע. הבחירה של כל אחד מאיתנו לא כזאת מפתיעה, כי למדנו שתינו בבית ספר לאומנויות. אני למדתי תיאטרון ונדיה אומנות פלסטית. היא הציעה שניקח את המצלמה שהיא השילה מהמחסן ציוד, ונלך לטיול ביחד במטה הבננות. כבר באותו הבוקר לפני הטיול התעוררתי לא בטוב, אבל חשבתי אולי טיול קצר בטבע יכול טיפה לעזור. אני הולכת בטבע ומנסה להרגיש מחוברת לסביבה, אבל עם החום הקודח והסיטואציה הלא טבעית של הצילום, אני מרגישה שהמועקה והכבדות של הבוקר רק הולכות ומתחזקות. זה מהתחושות האלה שלא תמיד מבינים מה הוביל לזה, אבל אי אפשר שלא להישאב לתוך זה. כל מה שרציתי זה לחזור הביתה ולהתחפר עמוק בתוך המיטה. אני הולכת ומרגישה כמו איזה צל של עצמי, אבל לא רוצה לאכזב את נדיה. היא נראית כל כך נהנית מכל הסיטואציה של הצילום שאני אומרת אולי אנסה לזרום עם זה ולתת לזה צ'אנס. אז אני מנסה להתחבר לרגע ולנסות להשתחרר. מורה רוחני בשם אקהרט טול, בספרו ארץ חדשה, מתאר מושג שהוא קורא לו גוף הכאב. לפי מה שהוא מגדיר, מדובר בכל כאב רגשי שחווים שמשאיר מאחוריו משקע של כאב, שממשיך לחיות בתוך הגוף האנושי. גוף הכאב מתמזג עם הכאב מן העבר שכבר נמצא שם, ונרשם בתודעה ובגוף. הוא טוען שכל סימן של חוסר אושר בכל צורה שהיא, עשויה להיות התעוררות של גוף הכאב הזה. הוא יכול להופיע בצורת רוגש, חוסר סבלנות, מצב רוח קודר, רצון לפגוע, כעס, זעם, דכדוך, צורך בדרמה כלשהי במערכת יחסים וכן הלאה. אולי אותה התחושה שחוויתי באותו בוקר הייתה אותו גוף כאב. במחשבתית הייתי כל כך עסוקה בתחושה הזאת, שזה רק הפך את התחושה ליותר עוצמתית ומוחשית. אי אפשר לנצח את גוף הכאב בלהחזיר לו באותו המטבע. כמה שאת תדחקי בו יותר ותמשיכי להתנגד, כך הוא יגבר עלייך וירוקן אותך עוד יותר. הריקנות והמועקה רק יהפכו ליותר חזקות. אני מרגישה מנותקת מכל מה שקורה, אבל אני עדיין שומעת איזה קול בתוכי. קול שהוא לא אותו הכאב, הוא משהו אחר. איזו תחושת בטן, אינטואיציה שאומרת לי שיש משהו מעבר לאותו הכאב. עד זה לא הכאב הזה, לוחש אליי הכל. זה לוקח זמן, לא מיד, אבל באיזשהו שלב אני מפסיקה להזדהות עם הכאב. אני עדיין חשה בו, אבל הפעם מתבוננת עליו כאילו היה ישות חיצונית אליי. יש אותו ויש אותי.
אותי שהוא האני הזה עם אינספור השמות. המודעות, התודעה, התבונה, הנשמה, ואולי האלוהות שבתוכי. האלוהות שהיא החיים שפועמים בי. האהבה. אותו הכוח הגדול שאני חלק ממנו. שכולנו חלק ממנו. ואני מרגישה שוב חיה. אני מרגישה שוב חופשייה.